שלום, מה העניינים? מה שלומכם? כאן שרון. אנחנו מתקדמים. אני רוצה להראות לכם היום כמה אפשרויות נוספות במסך העריכה. אז בואו נראה, נגיד שאני כותב מאמר על גידול גרניום. בסדר, אני כותב פה למשל הגרניום הוא צמח כזה וכזה. למשל, אני עכשיו רוצה לקשר את זה לאתר הגרניום הבינלאומי. אנחנו ראינו, מה שאנחנו ראינו בעצם עם קישורים, זה יצירת קישור. זה בערך מה שראינו. פה אני כותב לו את הכתובת, www. לא יודע, נגיד גרניום. פה אני נותן לו כותרת, ואני אומר שהקישור ייפתח בלשונית חדשה, וזהו, נכון? למדנו את זה ולמדנו גם לבטל את זה. איך? עם זה. עכשיו, אם אני רוצה לערוך את זה, אני בעצם התבלבלתי בקישור ואני רוצה לתת קישור אחר. אני לא חייב לבטל וליצור מחדש, אני פשוט יכול לסמן את זה, או אפילו לא לסמן את זה, ללחוץ פה, והוא ייתן לי לערוך את הקישור. בסדר, אני אוכל לשנות פה משהו. אז זה דבר אחד. עכשיו, דבר שני, קישור פנימי לעמוד באתר. מה זה אומר? מבחינת גידול הוא מזכיר, אני בטוח שאני כותב דברים שהם לא קשורים, אבל נגיד, קרוב. עכשיו, אני ארצה שמי שקורא את זה, יקפוץ לעמוד אחר שלי שמדבר על קרוב. אז אני מסמן את הקרוב. אני לוחץ על הוספת קישור, ופה אני לוחץ על או קישור פנימי לעמוד באתר. אני לוחץ על זה, והופ. עכשיו הוא נותן לי פה בעצם רשימה של העמודים שיש לי באתר. אני יכול לחפש ספציפית, למשל, קרוב, אפילו קרו. אז הוא אומר לי גידול קרוב. אני לוחץ על זה, הוספת קישור, נגמר. עוד קישור שאני יכול לעשות, זה לקשר מישהו לשליחת מייל אליי, או למקום אחר. בסדר, למשל אני אכתוב, הוא מזכיר קרוב, נגיד שאני אכתוב פה בסוגריים, עכשיו תראו מה הוא עושה פה דרך אגב. אתם רואים שמה שאני כותב הוא גם מסומן כזה. למה? כי הוא חושב שכל זה המשך של הקרוב, ומילא גם זה קישור. זה ישלח אותנו לאותו מקום, לעמוד על קרוב. אז אני פשוט אסמן את החלק הזה, וילחץ על זה. עכשיו, זה מאוד נחמד, אבל איך הם מגיעים לדוקטור חיים לוי? אני רוצה שכשהם ילחצו על חיים לוי, הם בעצם יגיעו למייל של חיים לוי, הם יוכלו לשלוח לו מייל. אז אני מסמן את זה. אני לוחץ על זה. ואז מה אני עושה? פה בכתובת אני כותב משהו אחר. אני כותב, שנייה, הנה, אני מעביר לאנגלית, אני כותב מייל, M-A-I-L, to, נקודותיים, למשל, חיים לוי, שטרודל, gmail.com. בסדר? ופה אני אכתוב למשל, שלח מייל לחיים לוי. הוספת קישור. בואו נעשה את התוגה מקדימה. אתם זוכרים מייל to, נקודותיים, וכתובת המייל. דוקטור חיים לוי. בואי שאני אלחץ על זה. ראיתם מה קורה? פתח לי אופציה לפתוח מייל. עכשיו זה, לא יודע אם כולם מכירים את זה, זה אופציה חדשה בפיירפוקס החדש, הוא נותן לנו לשלוח מייל גם דרך ג'ימייל, ולא רק דרך Outlook או כל דבר אחר. אז הוא אומר, אתה רוצה דרך ג'ימייל, דרך יאו וכו'. אוקיי, ואז כמובן שזה דבר מעולה, אתה לא מעייף את הגולש, אתה לא גורם לו לפתוח תוכנות לבד, הוא פשוט לוחץ פה ומגיע לזה. אני רוצה שנתקדם עוד קצת לגבי מיילים. אם אני רוצה שדוקטור חיים לוי יבין שמי ששלח את המייל הזה, שלח אותו דרכי בעצם, אני הפניתי אותו. או שכשהוא שולח אליי מייל, אז אני אראה נושא מסוים, רק כשאנחנו מקבלים מיילים, יש לנו את הסאבג'קט, את הנושא של המייל, נכון? איך אני יכול להגדיר שאוטומטית ברגע שמישהו ילחץ פה ויבוא לשלוח מייל, אז יהיה כבר נושא כתוב למעלה. הוא לא יצטרך להכניס את הנושא, למשל יהיה כתוב בנוגע לקרוב. איך אני עושה דבר כזה? אז בואו נעבור ללוח הבקרה. מה שאני אעשה זה כזה. אני אלחץ על, זה יכול להיות קישור חדש, או שזה הקישור הזה, זה לא משנה. אני אערוך את הקישור, או ייצור קישור חדש. כתוב לנו מייל to, נקודתיים, חיים לוי וכו'. מה שאני אעשה זה, אני אבוא לסוף, אחרי הכתובת, כבר אני אכתוב סימן שאלה. נעבור לאנגלית. אכתוב סימן שאלה. subject שווה, למשל,
לגבי החסה. נאמר לו לעדכן, נעשה תצוגה מקדימה, ובוא נראה איך זה נראה. עם ג'ימייל. ותראו, למעלה כתוב לי חיים לוי, שטרודל@gmail.com, ופה כתוב לי את הנושא לגבי החסה. הוא לא צריך לכתוב. בסדר? אחלה. אז זה הכל לגבי קישורים. עם זה בעצם סיימנו. אנחנו מתקדמים. אז תמשיכו לעבוד, אנחנו ניפגש להתראות.